יצא טוב שזאת המסכת שמסתיימת כאן, ויש לנו את ההזדמנות באמת לשמוח פה בשמש ובחג, ביין וכן הלאה. זה היה זכות ללמוד אותה איתכם, ותודה רבה. כללת רוב הזמן, אבל הפירוק הזה, ליום יש חלקים, לבוקר יש חלקים, פתאום הכל מתחלק לי הרבה יותר, כאילו אני מתבוננת על חלק בגלל הברכות האלה. איך למדתי עכשיו זה ש... לא לברך על זה שזה תודה רבה שנתת לי סתירה, אלא להבין שהסתירה זה חלק מאיזשהו מכלול של דברים שקשורים אחד לשני. זה כואב, זה מעצבן, זה לא בסדר, צריך לבדוק למה, איך לתקן, הכל, אבל וזה מותר להתעצבן. אנחנו חיים בתוך חלום, לאו דווקא שלנו, חלום של הציונות, חלום של היהדות, חלום קפיטליסטי, חלום, כל הזמן אנחנו בתוך חלומות, חלומות של ההורים שלנו עלינו. אבל נורא אהבתי את העניין של תשמעו למצוותיי, שזה היה כמו הנחת הזאת של לחכות בתפילה, להקשיב למה שנאמר, זה היה הדבר שלקח. כשלומדים ביחד, זה מסיר את המכשולים מהם, ויהי שלום בחילך שלווה בארמנותייך. למען אחי ורעי אדברן השלום בך, למען בית אדוני אלוהינו אבקשה טוב לך. למען בית אדוני אלוהינו